להענקת פרס האיפור הטוב ביותר. קבלו את השחקנית רות הסרסאי. ערב טוב לכולם, והמועמדים הם... המועמדות לפרס האיפור הטוב ביותר. ג'ניה קלר, אנטראקס. בשביל כסף? תגיד לי, איך ג'ורם קשורים לכל זה? דקלה שרעבי, קארן דוידוף, גנדלנגה, ילדי הסתיו. זה יופי, זה צמות אתיופיות. זיו קטנוב, הנשף. זה לא צמות אתיופיות. ואני לא אתיופית. את חושבת שאני אתיופית? זה בגלל שאת שחורה היא חשובה. מירב שחר בשושה, ליידי טיטי. אתה בחור טוב. תודה. אף פעם לא אמרו לי את זה. רויטל כהן, שרוכים. שלי סער, פרא אציל. מה קורה? איך שבאת? מה אמר לסער לך מדרובן? סער, סער, סער. והזוכה היא זיו קטנו. ומאחר והיא לא נמצאת באולם, אני אשמור את הפרס אצלי, או שיש מישהו שרוצה לקחת את הפרס? לא, אז אני אשמור אותו אצלי. יש, סליחה. תודה רבה בשם זי, ואני רוצה להודות לבימאיות של הסרט הנשף, שרון וטל, ולאקדמיה ולכולכם, תודה רבה.